זה לפני ביטוי ג'טים. הנה זה הג'טים שהוצאתי אותם. זה איתום של כל החורים, עכשיו נשאר לי צבוע. אחלה. זה דרך אגב זה לא בעיה, בגלל שהמנוע מחובר כעובד, ברגע שאני אדליק את זה, אתה תשמע אם ניתקת או לא. כן, לנתק את החוטים של המנוע, זהו. אבל איזה חוטים הולכים למנוע, ואיזה לא. הוא המומחה. זהו, זה גם הוא פה, יפה יצא.